תראה, כל אלה שעוסקים מאז בתשובה, כמעט אין להם בן שממשיך דרך. אני הכרתי גדולי מחזירי תשובה. בנים היו בשבת של משולחן שבת, אומרים, לאבא בחץ, אנחנו הולכים שחברו אותה שמה, יוצאים לטרמפיאדות, בג'ינסים, הולכים תלו לשחק. חוזים בערב מוהר, לחיילים מצוין, עובדים על הבעיניים. הייתי כאלה. אני הכרתי בת של רב גדול, שהייתה את כל השיעורים של הלימודים עושה בשבת. את הכותבת. נכנס לחדר, כאילו כל הטילים, את כל השיעורים עושה שם. כשעוסקים להחזיר בתשובה, אומר רבי בחמי לכותב מוהר"ן, תפס כל הרע בן אדם. לא תחזיר אף אחד, הרבה תחזור אותם עצמך. נגיד לעצמך. כל היום מוסר לאנשים, בזים את החילונים, מציקים להם. בסוף הכל חודר לפרצוף. ראית כשהשען עלי אמר איזה מילה על עם ישראל, אמר, קחת האישה, נראה אותך. אם הלוקד בחזל, אם הוא לקח או שרק בחלום. אבל אתם רואים, תור יודעים, אתה צריך להיות תהור, לא תעסק בדברים מיותרים. כי העושק יעולה לחכם ויאבד לב מתנה, כך כתוב בקהלת. אדם שאתה עסוק בשטויות, בסוף יהולל, יהולל מלשון הוללות, מלשון צחוק, לצנות כזאת. וכן, ויאבד לב מתנה. לכן אחד עוד צריך להתרחק מאוד זה מלהזיר בתשובה אנשים. זה ענף מסוכן. למה? כי אם יש בך אחיזה בדבר הזה, אתה לא מספיק שומר את הקדושה. יש לך בעיה עם זה, אתה לא... אתה אדם קדושה, הקדושה. כל הרעה לתפוס... אתה לא מספיק זהיר בכסף, יש לך קצת גנבות, אתה גונב כאילו לא רשמי, אתה עד לא יהיה עתיק, אבל אתה גונב. אתה גונב במועצה, גונב למשל, גונב מהמיסים, מס הכנסה, אתה גונב למשל עם ארנונה. בעיה, יש כאלה. לכן אתה לא יכול לדבר על זה בכלל, שכל החשוד בדבר אינו דנו ואינו מעידו. כשאתה מעז בכל זאת חצף לשם, וגם להיות מקולקל, וגם זה, זה שמדביק בך את הרע. והוא מה שכתוב, ידבק השם את המערה ואת המגערת ואת ה... כן, אתה תמיד להיזהר. אל תתערבב ואל תקרב.